היו פוסטרים על הקירות עם כל מיני ציטוטים משירים, שירים עבריים. ואחד השירים היה עבדים של ברי סחרוב. כולנו עבדים, אפילו שיש לנו כזה כאילו. קראתי את זה ככה ולא הבנתי בדיוק למה הוא מתכוון, יותר דמיינתי משהו מהאגדות, כאילו לא משהו מהחיים שלנו, מהחיים שלי. לאט לאט הבנתי שזה בעצם הוא מתייחס לתרבות הצריכה. זה היה מאוד משמעותי עבורי, ואני עד היום מאוד מחזיקה מהשיר הזה. כולנו עבדים, אפילו שיש לנו כזה כאילו פותחים בגדול ומחכים לעונג הבא. כולנו יכולים לראות סימנים לזה שתרבות הצריכה היא חלק מהתרבות שלנו. בשביל שגבר יראה לאישה שהוא אוהב אותה, אז הוא צריך לקנות לה תכשיטים. בשביל להוכיח שאני שווה או שאני מיוחדת, אז אני צריכה לצרוך מוצרים כאלו או אחרים. ללבוש את הג'ינס המסוים, להיות עם הפלאפון המסוים. זה ממש כאילו לקשר פעולה של צריכה לתכנים רגשיים. יש לנו תמיד רצון נורא להגדיר את עצמנו. לתת איזה מרק שלנו על העולם הזה. להגיד, הנה, זה אני. לוקחים את הצורך הזה בבן אדם ומשליכים אותו על המותג. הדרך היחידה להציג ולשקף דברים שאני מרגישה, או דברים שאני מרגישה שאני, זה דרך צריכה של מותגים שונים. מותגים? אדיקשן. פוקס, קסטרו, TNT. קולסטאר. כל המותגים שיש בפקטורי 54. וינטג'. רק בקטע של וינטג'. מה מיוחד בווינטג'? זה מגניב. זה של פעם. בגין המגפיים של טימברלן, כי הם מגניבים טימברלן. ואין את זה להרבה אנשים. אנחנו כל הזמן חשופים לתכנים ולמסרים. תקנו, תצרכו. הנה הדבר החדש, הנה הדבר הטוב. הנה הדבר שיעשה אותך מגניב, שיעשה אותך מאושר. אם כל העולם מונע על פי זה, ואם זה נמצא בכל מקום, זה כבר יהיה בתודעה שלי, ואני כבר לא אשים לב שזה לא משהו, שזה משהו שחינכו אותי אליו, שמשהו ששטפו לי את המוח אליו. אלה היום קניתי, צריך להתחדש. שמעתם על יום ללא קניות? על מה? זה לא יכול להיות כיף במיוחד. אני קונה בשביל הכיף. גם וגם, אתה יודע, לפעמים צריך, אבל זה כיף לפנק את עצמך. פעם ביום בקנייה חדשה. אני נגד יום ללא קניות. למה? כיף לקנות, זה טוב לנשמה. איך התפתחה אותה תרבות? למי יש אינטרס שאנחנו נצרוך כל כך הרבה? זה חברות ותאגידים שנעזרות בחברות פרסום ומשווקים, וככה בעצם עובדים על כולנו בעיניים, ולוקחים את הכאב שלנו, את הרצון שלנו להיות נאהבים, ושוב, עושים בזה שימוש ציני, בשביל פשוט לעשות עלינו כסף. זה באמת מפריע לי ברמה האישית, גם על עצמי, שהמון פעמים כאילו אני מרגישה ששופטים אותי לפי הסמלי סטטוס שאני עונדת או משהו כזה, וגם ממה שאני רואה שזה עושה לאנשים שאני אוהבת סביבי. כשבאים לחקור יום ללא קניות אתה לא מרגיש מיואש מהעולם, שהכל חרא ואין מה לעשות ושמטיפים לך. אתה חווה משהו אחר, והוא בדרך כלל מאוד נעים ונחמד, ואתה מוצא גם את החופש שלך בו. אני לא חושבת שגם התרבות של האלטרנטיבית לתרבות הצריכה אומרת, תחיו במחסור, תחיו בעוני. היא אומרת להפך, זה איזשהו, זה אושר רוחני. ואני לא מנתקת גם את רוח האדם מדברים פיזיים. אנחנו אוהבים לאכול, אנחנו אוהבים לחוות חוויות שהן קשורות בפיזי. חוגגים משהו, שוב, שהוא שונה מהתרבות המיינסטרימית, מתרבות שהכל עולה כסף. השוק הקטן הוא אחת הבמות הכי טובות להראות שאפשר אחרת. נשתף אחד את השני בדברים שיש לנו, במקום סתם שאני אזרוק דברים שהם ממש טובים, אבל אני ספציפית לא צריכה אותם, אני אתן אותם למישהו אחר, שהוא ייהנה מהם. היום ללא קניות ישיג את המטרות הצנועות, אך לא צנועות בכלל שלו. הוא לא ימוטט את תרבות הצריכה, אבל יחשפו לזה, יכירו, ישמעו אפילו אולי פעם ראשונה בחיים שלהם, שתרבות הצריכה זה לא משהו שהוא כזה טוב. זה לא משהו שאתה בשנייה חווה ובשנייה מבין, זה תהליכים כזה שכל אחד עובר עם עצמו בזמנים שלו, בצורות שלו. אבל זה נראה לי חלק מאוד משמעותי בתהליך הזה, של להשתחרר מכבלי תרבות הצריכה ולמצוא משהו אמיתי יותר.
אולי גם אנחנו לא קונות מה שאנחנו צריכות. עכשיו קנינו דברים שאנחנו לא צריכות. סתם שטויות, לא קשור לכלום. יש לי מיליון דברים, תיקים, וזה... וקנינו עוד. קנינו עוד ועוד. אבל זה אנחנו יודעות שאנחנו לא צריכות. במודע. אז אנחנו מודעות לזה. תודה רבה. טוב, ביי.